התשובה לאהבה שלנו. תעשו רעש לנס ירון! עזבת הבית, טרקת דלת, סתת לדרך ולא אמרת ביי. את בסוף תמיד חוזרת, אין אי. תגידי לי, תגידי לי. 1, 2, 3, עזבת הבית, טרקת דלת, סתת לדרך ולא אמרת ביי. את בסוף תמיד חוזרת, אין אי. תגידי לי, עד מתי, תגידי לי. 24-7 דרמה, כמו לנהל סניפאפה. נסעתי בשביל אחד לאלה, צחיתי עדיין נאבה. אין לך כוח להסביר ונמאס לך לדבר ללמבה. ובלילה במיטה כששנינו גב אל גב כמו קאפה. את שואלת אותי למה אתה לא שם אותי במקום הראשון. היה לי יום חר, אני מדבר מחר, אני מת לישון. תקל בשעון, חיכיתי שעון. סלי מצפון, בבית הצפון. נשבע שאתמול היינו בטוב, אז גם ארוכת תארון. דרקת דלת, סחת לדרך ולא אמר ביי. הגב! אליי, תגידי לי, עד מתי, תגידי לי. 1, 2, 3, עזבת ביי. דרקת דלת, סחת לדרך ולא אמר ביי. עד בסוף תמיד חוזרת, אליי. תגידי לי, עד מתי, תגידי לי. למה תמיד? למה תמיד את מתהפכת לי? בערב בעדי ובבוקר את נגדי, כל היום אומרת לי. כמה פעמים אני צריכה עוד לבקש ממך? זה יותר מדי, אתה תאבד את מה שיש לך. אתה לא מקשיב כי אתה לא מחובר ללב שלך. האגו שלך אף פעם לא נותן לך לבקש איתך. מהדרמות התעייפתי, מתנהגת כאילו את לא מכירה אותי. מעולם לא השתניתי מאז שלחת לב שלי חצי. לא צלצלת ולא שלחת טקסטים, נראה לי הקשבת יותר מדי לבסי. זה צריכה להיות בצד שלי, לא בצד של רינה ואסי. אני במצב זה מבאס לי מהצד, נראה שאתה אוהב לי מחושב. תמיד זמן כבר לא מאוהב, תמיד הרוסים, תמיד מעכשיו. תגיד מה איתי, תמיד רק אדם, אבל שני עברת אולי חייבת לפקוח עיניים. עזבת הבית! דרקת דלת, סחת לדרך ולא אמרת ביי. את בסוף תמיד חוזרת אליי. היי מתי? היי, היי. 1, 2, 3, עזבת ביי. דרקת דלת, סחת לדרך ולא אמרת ביי. את בסוף תמיד חוזרת אליי. תגידי לי, עד מתי? תגידי לי. Yeah.